אם כאן הגעתם לגיימר צ'אלנג' ואנחנו הולכים לעשות משחקים בקלאש רויאל, אז בואו נתחיל. לעשות שתי משחקים. אם ננצח בשתי משחקים, יש לי עוד שתי משחקים ואני מקבל את המג'יקל. אז בואו נראה. נו. חצי שעה. נו, יא מחבל, נו. הנה, סוף כל סוף, תודה רבה. טוב, אז כפי שאתם רואים, זה הדק שלי, ויש לי רק שתי לג'נדרים שהם ספארקי ודלוג. אז בואו נשחק פה עם הדק הזה, ואם נצח שתי פעמים אז נשחק עוד שתי פעמים, ואז נקבל את המג'יקל, ואז יש לי עוד 29 משחקים ואני מקבל את הג'יינט צ'סט, ואני אעשה לכם פתיחת תיבות מטורפת, ואז יש לי עוד 5 משחקים ואני מקבל את הסופר מג'יקל. אז תאמינו לי, לא כדאי לכם לפספס אותו, זה בשבוע הבא ביום שני. שים עכשיו למשחק, ועכשיו קדימה, מול מי אנחנו משחקים? בואו נראה. נו. אנחנו משחקים נגד אל מג'יקנו. לא יודע מה זה. שכח אתה תוקף אותי? איזה בן אדם. אין לך לב? אין לי מיליונות. אין לו לב, אבל לבונד יש. שיט! שילשתי דברים. שילשתי, לא יודע מה לעשות. הרג אותי. שם לי גם ארוריס, מה זה הדבר הזה? לא! שם לי זאפ וקורע אותי. תודה רבה. מר אל מג'יקל. טוב, אז חבר'ה, עוברים למשחק השני, והתפללו שאני אנצח. אז יאללה, מתחילים. קוראים לאיש הזה ואספו דה גיים. נראה לי יש לו גם ערוץ. שיט, הוא לבל 11. הוא אומר לכם, הוא ירד מארנה 10 לפרק אותי. אני מרגיש את זה. יש לו איזה קיושינר, אמרו, ידעתי. ארנה 9. גבר, יש בלקרי, תאכל את הלב שלך. נמש לך. שיט, מן. מה זה, לי ברברים לבל 12? עוד מעט מקס לבל. מה, ארוס לא מצליחים לפרק אותם? מה קרה עכשיו? אני לא מאמין. בואו נתחיל ככה. אני מפסיד. אני אגיד לכם, טוב, זה אני חייב לקרוא לו את הצורה. חברים, אל תצחקו עליי למה אני רואה אתכם שחקים נגדו. האמינו לי, יכול לצלול לבל 11 ו-12. נשים אליט ברברים, חכי נרוס. הוא עוד בטוח הוא עושים אליט ברברים על אליט ברברים, כי זה... שיט! טוב חבר'ה, הייתי קרוב. הוא קרוב לקרוא אותי, המחבל הזה. יא מחבל. בזבז שיט, אבל אין לי מספיק של האוגריידר. טוב, מה אני עושה? נשים פה. אני סתום. הייתי סתום גיימר צ'אלנג'. והוא טמבל. הוא טמבל או שנדמה לי?
הוא טמבל. הוא נותן לי לתקוף לו, או שאני טמבל. ידעתי שאני צריך לשים ולקרי, אבל... ידעתי. בוא. תקוף. יש גם שאני מסתכל בשבילי, אבל ולקרי יש לי פה. אני לא יודע, עשינו עכשיו עניין על איתו. יש לי פה. ארוס. סאפ, משהו. מה זה היה עכשיו? ולקרי, התחלת לב שאין לך, או שהיה לך. נו, וברברים נפלו מהשמיים ובאו לקרוא לו את התחת. קורקונרמי באו לשבור אותו. והארוס בא להרוג אותי. גיידר. תרפי אותה. טוב, אז זה בושות. טוב, אז חבר'ה, רציתי להראות לכם גם איזה אתר. אני רוצה להראות לכם שאני באמת אקבל את המג'יקל, ועוד 29 משחקים אני אקבל את הג'יינט צ'סט, ואני אעשה לכם פתיחת תיבה מטורפת. אז קודם כל, בואו ניכנס לאתר. יאללה, בואו ניכנס. כפי שאתם רואים, כבר נכנסתי לאתר הזה מקודם. האתר הזה פשוט טוב. אתם פשוט נכנסים לאתר, אתם עושים את הקוד על הטאג שלכם. הנה עוד 2 משחקים, אני מקבל את המג'יקל, ועוד, ומהמג'יקל, כאילו עוד 29 משחקים, מקבל את הג'יינט צ'סט, ועוד כמה משחקים, אני מקבל את הלג'נדרי צ'סט. תאמינו לי, אני, אתם יודעים כמה משחק ביום, אתם יודעים, בשבוע אפילו, לא יודעים. טוב, אז אני אראה לכם איזה קוד אתם צריכים לשים את הקוד שנמצא על הטאג שלכם בקלאש רויאל, איפה שיראה לכם את כל הניצחונות, את הסיפורים שלכם, את ההודעות ששולחים לכם מהקלנים, את הכל. אז בואו נתחיל. אני אראה לכם. איזה מחבל הטלפון הזה, יאללה, טלפון מחבל, יאללה. אני ממליץ לכם לא לקנות LG הקטן, כן? וגם LG גדול, למה אחרי החיות הוא מת לך. הוא נהיה מטומטם לאללה. אז יאללה, איפה שאתם רואים שהקוד כאילו זה למטה, איפה שהשם שלי וליד צוות ברק למטה, כאילו לא ליד הסים, כאילו אתם רואים את ה-2VGGG, ככה נמצא אצלכם, ככה זה הקוד שלכם, זה לא הקוד שלכם, אבל ככה נמצא אצלכם. תיכנסו לטאג, אני אראה לכם את השם של זה, אני דרך הוואטסאפ גם, כן. אני אראה לכם את השם של זה, ותיכנסו פשוט עם זה, רגע, ככה זה וואטסאפ של כיתה אחת שכל שעה, כל דקה חופרים. טוב, אז הנה, תיקון חדש, והנה אתם רואים, קוראים לזה סטראף רויאל. תעתיקו את זה פשוט, ותעשו זום ותעתיקו. וזהו, אז כאן הייתם איתי עם גיימר צ'אלנג', ואנחנו נהיה פה גם שבוע הבא ונעשה פתיחת תיבות מטורפת. לא מאחל לאנשים להחמיץ, רק מאחל להם לראות את זה. אז יאללה, בואו נראה את זה. מחבלים ומחבלות היום, איזה היום? שבוע הבא, נכון, אני נוסע לאש. טוב, שבוע הבא, ושבוע הבא גם אני אעשה לכם על GTA V ונעשה אונליין ונשחק. אז לא מאחל לכם להחמיץ, ותבואו מחבלים.